בדברי הימים וגם בגמרא ובאלקוט שמונים מסופר על יציאת, מעין יציאת מצרים שקדמה ליציאת בני ישראל, שנקראת יציאת בני אפרים. מה המצב הזה בעבודת נפש ובפנימיות, מה זה אומר? המצב הזה בעבודת נפש, שאדם מבקש אהבה לפני שמבקש יראה. כאשר מבקש אהבה לפני שמבקש יראה, סופו למות. מדוע? אפרים זה מלשון פריה, מנשה זה מלשון נשמה. היו ליוסף שני בנים, מנשה ואפרים. מנשה זה מוחין לנשמה, אפרים כמו פורים מלשון פריה. מנשה מיוחס לחנוכה מבחינת שמונה, מבחינת נשמה, אפרים מיוחס לפורים מבחינת פריה. יעקב אבינו אומר, אני יודע שמנשה הוא הגדול, אבל לא רק הגדול, הוא הראשון בתיקון. אבל אפרים הוא הגדול במטרה. האהבה היא דבר יותר גדול ממנשה, שמנשה זו מבחינת יראה. מי שמנסה להשיג את האהבה לפני שמשיג את מבחינת היראה, סופו שהוא לא יכול. אפילו שהוא נראה לו שהדרך היא יותר קצרה, והוא יכול מיד לגשת למקום, הוא לא מצליח ללכת לאהבה הזאת. היראה זה ביטול האגו של האדם. ראשית חוכמה, יראת השם. אם האדם אינו מוכן לוותר על האגו שלו ורוצה להגיע לאהבה במסגרת הגאווה שלו, לא יוכל. אז בא המדרש ומספר לנו שלא אפשרי להגיע לאהבה ללא יראה. וצריך ללכת ביראה במדבר, בבחינת מנשה, ורק אחר כך ללכת לבחינת אהבה. וכל אחד יראה שזו דרכו שהולך בחיים. יראה זה ביטול האגו, ואחר כך אהבה, יהיה קבלת האור בבית המקדש שבתוך כל אדם ואדם.